Und das Vermögende, die zahlen zwischen 500.000 und 1,5 bis 2 Millionen. התיעוד השערורייתי הזה שם קץ לקריירה הפוליטית של מנהיג מפלגת החירות הימנית קיצונית באוסטריה, היינץ כריסטיאן שטראכה. Meinen Rücktritt von der Funktion des Vizekanzlers der Republik Österreich angeboten habe, wird. המקום וילה באי הספרדי איביזה. המשתתפים, שטראכה, חברו למפלגת החירות יוהן גודנוס, ואישה שמתחזה לנציגה של אוליגרך רוסי. האמצעים, אווירת חופש, סיגריות ויין. הזמן, קיץ 2017, 3 חודשים לפני הבחירות לפרלמנט האוסטרי, בהן גרפה מפלגת החירות בראשותו של שטראכה 26% מהקולות. במשך כ6 שעות דנים המשתתפים בתרומות לכאורה של מאות אלפי אירו במזומן בתמורה לחוזים ממשלתיים באוסטריה. בין היתר הציעה אישה להשתלט על עיתון אוסטרי נפוץ ולהפוך אותו לכלי תעמולה של מפלגת החירות. בקיצור, שוחד לפני המצלמה. Drei Stunden entfernten Ort gelotst, wussten vorher nicht wohin genau. Da mussten wir dann warten an der Tankstelle, wurden dann irgendwie weitergeführt, standen irgendwann in einem verlassenen Hotel und dort wurde es dann übergeben. Also wie man sich so einen schlechten Film vorstellt. במרכז וינה הפגינו היום אלפים וקראו לפזר את הממשלה וללכת לבחירות. בהמשך הערב צפוי להכריז הקנצלר סבסטיאן קורץ על צעדיו. השלב הזה לא ברור מי טמן לשטראכה את הפח, אבל בתקשורת באוסטריה דווח היום כי גורמים במפלגת החירות חושדים כי היועץ הפוליטי הישראלי טל זילברשטיין והמוסד עומדים מאחורי הפרשה. את תגובתו של זילברשטיין לא ניתן היה להשיג. Der einzige strafrechtliche Verstoß, der vorliegt, ist diese geheimdienstlich inszenierte Lockfalle mit illegalen Aufzeichnungen, wo man 2 Jahre zugewartet hat, um diese dann in Folge auch zu zünden. זילברשטיין עלה לכותרות במהלך קמפיין הבחירות ב-2017, כשייעץ למפלגה הסוציאל-דמוקרטית. אז נטען כי הוא עומד מאחורי קמפיין מכפיש בעל תכנים אנטישמיים וגזענים נגד קורץ, שהופצו לכאורה על ידי מפלגת החירות של שטראכה. In an jedwede Form von Antisemitismus, Rassismus und Totalitarismus ab. שטראכה הוא דמות שנויה במחלוקת. בסוף שנות ה-80 נעצר בגרמניה אחרי שהשתתף בצעדה שהיללה את תנועת הנוער ההיטלרי. לפני כ7 שנים פרסם קריקטורה בה נראה בנקאי שזולל מידי הממשל ועל חפתיו אפשר לזהות מגן דוד. Und ja, dass immer wieder dann irgendwelche Dinge falsch dargestellt werden oder verquickt werden, das ist leider offensichtlich auch politisches Kalkül. למרות שבשנים האחרונות ניסה לעשות תיקון ואפילו התבטא בעד ישראל, בירושלים מחרימים אותו ואת מפלגתו. זה לא מנע מחבר הכנסת לשעבר יהודה גליק להיפגש עמו לפני כשנה בניגוד לעמדת משרד החוץ. היום כך נראה, שטראכה מסיים את תפקידו בהיסטוריה של הפוליטיקה האוסטרית.